בוקר טוב, שבוע חדש, ואנחנו קוראים היום את שיר מספר 6 בספר שירי מסע. שיר מאוד מיוחד שהיה לי תהליך מעניין איתו. אני אקריא את הגרסה המקורית שבספר, ואחר כך אני אספר מה קרה ואקריא את הגרסאות האחרות. השיר הזה נקרא אהוב אותי היום. אהוב אותי היום, לא את מי שהייתי, לא מי שאולי אהיה יום אחד. חבק אותי היום, כאן ועכשיו, הרגע, מבלי לייחל שאהיה משהו אחר. ואם היום שתקתי קצת יותר, ואם היום דיברתי קצת יותר, שאל על מה השקט, על מה שטף המילים הרצות. אהוב אותי היום, במזג האוויר הסוער, בדמעות ששוטפות את הלב, חבק אותי היום, בתוך טירוף החיים, בשקט שאחרי. ואם היום אינך מכיר אותי, שאל לאן הלכתי. ברר, אולי אני טובעת, אולי זקוקה להצלה. אהוב אותי היום, לא את מי שהייתי, לא מי שאולי אהיה יום אחד. זה היה השיר המקורי. ואחרי שכתבתי אותו, פתאום הבנתי שהוא נכתב כבקשה למישהו אחר, אבל בעצם הוא יכול להיכתב גם כהבטחה למישהו אחר. אז כתבתי אותו מנקודת מבט אחרת, ופתאום הכל נראה אחרת. אני אקריא את הגרסה השנייה. אוהב אותך היום, לא את מי שהיית, לא מי שאולי תהיה יום אחד. אחבק אותך היום, כאן ועכשיו, הרגע, מבלי לייחל שתהיה משהו אחר. ואם היום שתקת קצת יותר, ואם היום דיברת קצת יותר, אשאל על מה השקט, על מה שטף המילים הרצות. אוהב אותך היום במזג האוויר הסוער, בדמעות ששוטפות את הלב. אוהב אותך היום בתוך טירוף החיים, בשקט שאחרי. ואם היום כבר לא אכיר אותך, אשאל לאן הלכת. אברר, אולי אתה תובע, אולי זקוק להצלה. אוהב אותך היום, לא את מי שהיית, לא מי שאולי תהיה יום אחד. זו הייתה הגרסה השנייה של השיר. שלום לאופרה וללבון ומיכל, איזה כיף שאתן כאן איתי. אז אחרי שכתבתי את הגרסה השנייה, פתאום הבנתי שיש עוד גרסה. וגם כתבה לי על זה אורלי זיו בתגובות, וזה היה תרגול מאוד מאוד מעניין. פתאום הבנתי שאני יכולה לכתוב את השיר הזה לעצמי. אני אקריא לכם את הגרסה השלישית. אוהב אותי היום, לא את מי שהייתי, לא מי שאולי יהיה יום אחד. אחבק אותי היום, כאן ועכשיו, הרגע, מבלי לייחל שיהיה משהו אחר. ואם היום שתקתי קצת יותר, ואם היום דיברתי קצת יותר, אשאל על מה השקט, על מה שטף המילים הרצות. אוהב אותי היום במזג האוויר הסוער, בדמעות ששוטפות את הלב. אוהב אותי היום בתוך טירוף החיים, בשקט שאחרי. ואם היום כבר לא אכיר אותי, לאן הלכתי? אברר, אולי אני טובעת, אולי זקוקה להצלה? אוהב אותי היום, לא את מי שהייתי, לא מי שאולי אהיה יום אחד. והתרגיל המחשבתי הזה, היכולת השינוי הזה, מבקשה למישהו אחר, לנתינה למישהו אחר, להפניית כל הבקשות מהעולם בחזרה אל עצמי, אני חושבת שזה אחד התרגולים בעצם הכי גדולים שעשיתי במסע שלי בעולם, כי הבנתי שאני לא יכולה לדרוש מאחרים להשתנות. אני צריכה לשנות את עצמי, ואני צריכה לאהוב את עצמי. וזה חתיכת דרך, ואני חושבת שהיא ממשיכה כל החיים. זהו, השיר הזה הוקלט בגרסה מאוד ראשונית, בוקר טוב לדקלה ולדור אל הגבע. נשאר כסקיצה, לא יודעת מה קרה לי איתו, נתקעתי איתו באמצע הדרך ולא השלמתי אותו. לא יודעת אם הוא צריך להיות דואט, אם צריך לשנות לו את המילים.
אז שמתי לכם פה קישור בפוסט לשיר בסקיצה שלו. נשמח לשמוע מה דעתכם, מדבר אליכם, ובכלל לשמוע תגובות על הדרך הזאת. אני חושבת שזה תרגיל שיכול לפתוח דיון מאוד משמעותי, ואם יש לכם שאלות אני כאן לעוד כמה רגעים, ואם לא אז אתם יכולים גם לכתוב אחר כך בתגובות, ושיהיה לכם יום מקסים ותאהבו את עצמכם. זה הדבר הראשון, הדיברה הראשונה בעולם אני נראה לי לבני האדם. יאללה, שיהיה יום טוב.